דווקא כשירדתם, אתם צריכים לשים יעד שזה לא עולה יותר. החיסונים יעזרו, אבל זה גם עבודה שלכם. צריך לראות ש... כמו שאתם יודעים לעשות, על כל מקרה להתנפל בחקירה טובה, לשים את האנשים בבידוד, לעשות בדיקות, כל זה אתם יודעים לעשות, וצריך להמשיך ולהתאמץ לעשות את זה. ודווקא ההזדמנות של הירידה, צריך לנצל אותה כדי לא לעלות בשום מקרה. אני מודאג כמוך, אני מכל האווירה וזה, מה שאתה אומר, אני שמח לשמוע את זה ממך, כי אני בטח מודאג משעננות ותחושה של הכל מאחורינו, יש עוד דרך ארוכה, ואני לא מדבר רק על עניין תבוא מוטציה, ואני מקווה שלא תבוא מוטציה, שאתה צודק, נגיב בדעיכה, אבל עדיין יש לנו הרבה ילדים לא מחוסנים, ואם נתנהג ככה באופן חופשי, אז הם יכולים להידבק ולהדליק עוד התפרצות כזאת.